מעולה. כן, כן. מה השאלה? רק תזוז שיראו במצלמה. נתנו לנו משואה. כן. יש עליו מסוודה. נו. המשואה סב... זו שאלה משיעורי בית? לא. אז אוקיי. זה היה בהרצאה שלך. אוקיי. זה המשואה ב-A, יש לו תוצאה A, ויש זה בו מסוודה. אני מציע שאם זו שאלה של חנה, תשאל את חנה. כי אולי אתה תגיד לי משהו שאני לא יודע שחנה אמרה. אז אנחנו קצת בזבזים בזמן של אחרים שיכולים לעזר. בסדר? אבל אם לא תמין את ההסבר שלך, נדבר איתי. בסדר? שאלה? לא בטוחה שהבנתי מה קרה בשלושת הסעיפים האחרונים. אוקיי, סגור. אז מה לנו בשלושת הסעיפים האחרונים? נראה לי את השאלה שהייתה עם סינוס בריבוע. כן. סינוס בריבוע, מעולה. אז אני שאלתי, הנה אני פה, מעולה. שאלתי מה הנורמל שהאיש מרגיש. האיש, אני עכשיו עומד על משטח, שהמשטח הזה עומד על משטח בירידה, כן? אבל אני לא יודע את זה. אני עומד על משטח, בסדר? הנה האיש שלי, הנה האיש שלי, כן? מבחינתו הוא עומד על משטח. את רואה את הדבר הזה? כן? ושאלתי מה הנורמל שהוא מרגיש, בסדר? איפה הקאץ' פה? בא לכם להגיד, הכי מפתה להגיד, מה זאת אומרת, אם אני עושה שקול צירים על האיש הזה, אין שווה ל-MG, נכון? אבל זה לא הסיפור, יש פה דלמבר. והדלמבר, למי הוא עוזר? הוא עוזר לנורמל להיות קטן יותר. את רואה את ההיטל שלו? את רואה שיש פה היטל? אז ההיטל הזה עוזר לנורמל להרים את הבן אדם, לנצח את הגרביטציה, כן? במקרה של טיסה, כמו שמור הראה לכם, אפשר ממש לאפס את הגרביטציה, להיות שווה אליה, כן? ממש. אוקיי, אז זה מה שרציתי שתראו, זה היה הקאץ' בשאלה. בסדר? למה קודם כל בוחרים להתעלם מה-N של הזה? מה-N? הדבר הזה שהוא עומד עליו בעצם. מהנורמל? אוקיי, כשאנחנו משתמשים במשוואה, כשאנחנו משתמשים במשוואה של ניוטון, אנחנו חייבים לבחור גוף שעליו מסתכלים. מקודם בחרנו בגוף של האיש עם המשטח שהוא עומד עליו, עם העגלה. הם היו גוש כזה, זה היה המסה שלי. אחרי זה אמרתי, בוא נעשה דיון חדש, רק על האיש. מה האיש מרגיש? בסדר? כאילו, איך אני מבינה מהשאלה שהם רוצים שתעלם מהעגלה? אני הייתי צריך להגיד את זה. כן? אני רציתי, אני הייתי צריך לנסח את זה יותר טוב. כן. אז אנחנו רואים את ה-N של האדם, אז אנחנו עושים מערכת צירים של האדם. לא, אם את רוצה לדעת תכונה על האדם, כדאי לך, כן, יהיה לך הכי נוח, לגמרי, כן. מה? חיכוך היה שהבן אדם על המשטח. אפשר לחשוב שהמשטח שהבן... אני אומר משטח, עגלה. יש את העגלה, על העגלה אפשר לחשוב ששמתי גריפ כזה, כמו של סקייטבורד, שחור כזה, עם חיכוך מאוד מאוד חזק. כי רציתי להראות לכם איך דלמבר גם משפיע בציר X. זו הסיבה שאיך נעשי זה. כן, אז נתתי לכם מובדה. האיש רק עומד, והדלמבר לא מספיק חזק כדי להזיז אותו. זה אומר שיש לנו שוויון. דלמבר מנסה להזיז, אבל החיכוך מספיק חזק כדי להשאיר אותו במקום. אם דלמבר היה מאוד חזק, בום, הוא היה נתלש. כמו עץ ברוח היה נתלש. כן? אבל החיכוך היה מספיק חזק. בסדר? איזו? כן, זאת? זאת, לא, אין לי אותה כבר. כן. אז את יודעת, בוא נעשה את זה הכי טוב כדי לא לעכב את כולם. אני מעלה את הסרטון הזה ליוטיוב. את תוכלי לראות עוד פעם את הסרטון, אבל אל תדאגי. אם משהו עדיין לא ברור, תגידי לי בתגובות, תרשמי, רון, בשנייה 14:03, לא הבנתי את השלב הזה והזה, נותן לך ככה תשובה. עכשיו, בסדר? אין צורך להיברים בקבוצות האלה. ממש תודה. אין שאלה, תנעת? יאללה. אתה חופשי, אני אוכל לחבות את זה לבד אם אתה צריך. מה זה תודה? אני עושה איזה דוגמה קטנה עכשיו בחוץ, כזה מגניבה. מגניב. שאלת לך מייל על זה, לוודא שאתה עושה את זה מטומטמת וזה היה טעות קטנה שלי. השאלה הזאת. תראה, אין שאלה הזאת, אוקיי. עם הזווית, בסוף מה שעשיתי, שנייה לרחמתי את זה במייל מסודר, בטח אולי לא פיזלו ראית את זה. אני אמור לשלוח לך, אפשר לשלוח מייל. אני אגיד לך, אפשר לשלוח לי מייל, אבל לבוא ולבקש שאני אחפש טעות חישוב, זה רזולוציה שאין בקורס את כוח האדם לעזור עם זה. זה קצת too much. לא, זה טענה שלי, כאילו, אם עשיתי נכון, ואם פשוט הכל היה שעשיתי ברדיאנים ולא במעלות. אבל אם אתה אומר לי, תבדוק האם עשיתי נכון,
זה מבחינתי לבדוק האם יש טעות חישוב. לא, לא. זה אותו, אתה מבין שזאת ההשקעה? כן, כן. השיעורי בית, אתה מקבל עליהם ציון. הם כמו מבחן. כן, אתה מבין? כן. זה תקף השיעורי בית. נכון. אז השיעורי בית זה המבחן האישי שלך, האתגר שלך. נכון. אם זו שאלה כללית שאתה רוצה לשאול אותי, סבבה. עשיתי שאלה דומה ביוטיוב בשאלות עזר. זה כאילו הכוונה שבאמת לקחתי, כאילו, לוקחים את הוקטור של X ווקטור של Y, או אם עושים עם סינוס או עם קוסינוס. על מה אתה מדבר? הזווית, לגלות הזווית הפגיעה. משהו חשוב מאוד לגבי זווית פגיעה, אוקיי? הזווית של הוקטור מרחק, אני אומר את זה בתרגול של טרנספורמציית גלילי, כן? כי זה תמיד מגיע בשלב הזה של הסמסטר. הזווית של, תחשוב על זה טוב, הזווית של המרחק אומר לאן אני צריך להזיז את הראש כדי להסתכל, זו הזווית הזאת. אם מישהו נכנס לקרקע ב-90 מעלות, זה הסקייטבורד. הסקייטבורד נכנס לקרקע, זוז רגע, ב-90 מעלות, אני מסתכל עליו ככה. נגיד הסקייטבורד נכנס בזווית הזאת, אני עדיין באותה זווית עם הראש. בזווית הזאת, בזווית הזאת, בזווית... הזווית שקשורה למרחק לא רלוונטית לבאיזה זווית חדרתי את המשטח. אתה מבין את זה? זה קשור לאיפה אני נמצא, באיזה נקודה חדרתי את המשטח. זה וקטור המרחק. וקטור המהירות אומר לאן אני מתקדם. בן אדם שעושה קפיצה לבריכה כזאת, המהירות שלו כרגע היא רק Y. הזווית שלו ביחס לרצפה, 90 מעלות. בן אדם שמגיע בקפיצה בטן, כן? זווית שלו 0, איי, כואב, כן? זווית בין לבין, המהירות, היחס בין רכיב X, רכיב Y, ייתן לך את זווית הדקירה. בדיוק. הבנת את הקונספט הזה? עשיתי כאילו נכון, אבל הטעות היה שעשיתי בטעות ברדיאני במקום במעלות. לא רשום פה במה זה? מה אתה צריך? באיזה יחידות? זה רשום, כי רשום במעלות, פספסתי בקיצי. אז סבבה. אין כאילו אחד... יש, לוקחים את הטופ 10. שיעורי בית, כדי לעזור עם הטעויות האלה. כן. אי אפשר לתקן, אם זה כבר סיימת את ההגשות. כן. אז יש גם כמה הגשות? כן, יש גם אחת, ואז אמרתי, יש גם פלוס בבזבז. בסדר, בסדר, יש עוד שאלות. זו המטרה שלהם. יאללה, נעשה הדגמה בחוץ. מגניב.